ערב טוב לכולם, אנחנו מחכים עוד דקה או שתיים לתת לכולם צ'אנס להיכנס, אבל ערב טוב, ממש טוב שבאתם. עכשיו זה הזמן, אם אתם רוצים להגיד לנו מאיפה אתם, אם יש ילדים איתנו הערב, ואם יש כבר שאלה ליובל על יונקים או צילום או משהו כזה, אפשר כבר לזרוך לצ'אט או ל-Q&A, ואנחנו מחכים עוד טיפה לראות מי עוד מגיע. ערב טוב חיים מהצפון. והילה ומור. דם דש. אז נחכה עוד חצי דקה לתת לכולם שרוצים להצטרף לעלות. שלום לכולם, אני רואה פה הרבה שמות מוכרים. טוב, אז ערב טוב לכולם עוד פעם. שמי אלן קסל ממרכז הצפרות של החברה להגנת הטבע, ואנחנו שמחים להיות איתכם מאז תחילת אוקטובר. אנחנו מנסים להביא קיצת טבע לתוך הבית ולהיות עם כולם בחודשים הלא כל כך פשוטים שהיה לנו, ולהמשיך להיות ביחד בענייני טבע ודברים קצת יותר כיפים. אז הערב הזמנתי את יובל דקס עוד פעם, אבל בנושא קצת אחר, הפעם זה לא נוצות, או משהו כזה, את יונקים. אז אני מחכה לראות מה יהיה, כי עוד לא שמעתי את הנושא הזה מיובל, אני חושבת. ואני גם רוצה להגיד תודה רבה לצביקה ידוע, לתמיכה שלו, לעזור לנו עם כל הוובינרים שעשינו ושנעשה בהמשך. רוצים גם להגיד לכולם, אם יש לכם רעיונות לוובינרים שעוד לא עשינו, שאתם רוצים לשמוע, איזשהו נושא, אשמח לשמוע, תשלח לנו, אנחנו שמחים לכל רעיונות, וגם לרעיונות לאנשים שרוצים לעשות או שיכולים. אז תשלח לי, קיבלתי כבר מכמה אנשים, ואני כל הזמן שמח לרעיונות חדשות. אז בוא להתחיל, יובל דקס, אני חושבת שרוב האנשים פה לא צריכים שאני אגיד יותר מדי על יובל. יובל איש טבע, איש צילום, צלמים, צלם ממש מיוחד. ביוטיוב אפשר לראות כל הסרטונים שלו מכל הארץ, והוא עושה עבודה ממש יוצא מן הכלל. הרבה ידע על ציפורים וגם על טבע פה בישראל. אז אני לא מדברת יותר מדי, או לתת ליובל את הבימה ולשמוע מה יש לו להגיד, וערב טוב. יובל, have fun. יופי, תודה רבה אלן, ועל הבמה, על הבמה המיוחדת הזאת של הזומים, ותודה רבה כמובן צביקה ידור. ובאמת אנחנו מתחילים, הכנתי המון המון שקופיות,
אז תזכירו לי להעביר שקופית פעם ב-20 שניות, פחות או יותר, כדי שנעמוד בקצב. אבל לפני הכל, אני רוצה לעשות סוג של תיאום ציפיות בהקשר להרצאה הזאת. באמת, כל מה שאלן אמרה נכון, אני באמת צפר, מה הקשר ביני ובין יונקים? בעצם, דרך אגב, פה אנחנו רואים את התמונה המדהימה של שי פלדמן מהשבוע או שבוע שעבר של קרקל שמנסה לצוד יעל, שזה פשוט רגע מדהים בטבע הישראלי. וזה בעצם הדליק לי את הרעיון לעשות את ההרצאה על היונקים של ישראל ואיפה למצוא אותם. אתם יודעים שיש לנו 103 מינים של יונקים בישראל, שזה כמות עצומה בשביל מדינה כל כך קטנה, וברור שאנחנו לא יכולים לזכור את כולם בשעה של הרצאה, כי זה באמת עולם ומלואו. אבל בעצם החיבור שלי ליונקים התחיל, אפשר לומר, בשנת הקורונה. לא היה אפשר לנסוע לשום מקום, ובעצם הייתי תקוע כמו כולם בישראל, והתחלתי לשים מצלמות שביל לנסות לאתר כל מיני בעלי חיים, ופתאום התחלתי לגלות את היונקים המדהימים של ישראל, שבדרך כלל הם נסתרים מהעין. ובעצם ככה התחילה התשוקה שלי לעולם הזה של היונקים, ואני אשמח לשתף אתכם בהרצאה הזאת בחוויות האישיות שלי עם היונקים של ישראל. אפשר לקרוא להרצאה הזאת היונקים של ישראל והיכן למצוא אותם. אז אני כמובן לא מחליף את המומחים העולמיים ליונקים של ישראל, כמו יורם יום טוב ועזרא חדד ועדי גנץ ואמיר בלבן, אנשים עם ידע מדהים שבעצם מאוד עזרו לי לאסוף את המידע על היונקים, ועוד הרבה הרבה מומחים נוספים, אלא אני רק רוצה לתת לכם בהרצאה הזאת את הזווית האישית שלי על היונקים של ישראל, ואני כמובן מאוד מאוד אשמח לשאלות מהקהל, ונשמח לענות תוך כדי. אלן, תעזור לי אם מישהו שואל ואני לא שם לב, לא קורא את השאלה, אז פשוט אלן, את תעזרי לי. נפתח פה את הצ'אטים כדי שאני אוכל ככה לראות שאלות אם יש, אז אני מאוד אשמח להגיב לשאלות ככל שאני יודע. בעצם זה מין הרצאה שיש בה קצת טעימות של היונקים של ישראל, היא לא כל כך מסודרת ומובנה, אבל יש בה הרבה הרבה ידע וטיפים של איפה למצוא את היונקים, איך לצלם אותם, וקצת על ההיסטוריה של הטבע ושל היונקים בישראל. עשיתי קצת מחקר ממש ראשוני וגיליתי שיש לנו 103 מיני יונקים ביחס ל-550 פחות או יותר מיני עופות בישראל. זה אומר שאם אתם רואים יונק חדש בישראל, סימן שזה שקול אולי איזה 5 או 6 מיני ציפורים חדשים שראיתם. זה בעצם הערך של מין חדש של יונק לגלות בישראל, ככה אני, אפשר לומר, רואה את זה. ואני רק מגדיל זהו, ולהשוואה ביחס למדינות מסביבנו, יש לנו הרבה יותר מיני יונקים, אז זה בעצם סוג של טפיחה על השכם לשמירת הטבע של ישראל ביחס למדינות שכנות, שבהן הרבה מינים של יונקים כבר נכחדו. להשוואה, בירדן הסמוכה יש רק 78 מיני יונקים, כמובן שזה קשור גם לגיאוגרפיה ועוד הרבה סיבות אחרות. אז אם אני ככה, ממש בכמה דקות סוקר את ההיסטוריה של היונקים של ישראל, למעשה זה נושא להרצאה בפני עצמה, או כמה הרצאות, או כמה ספרים. את הידע שלי אני שואב מספרים שכתבו עוזי פז ויורם יום טוב, שבעצם עשו סקירה של ההיסטוריה של הטבע בישראל וגם של היונקים. אז הראשונים להיעלם מהטבע של ישראל היו כמובן היונקים הגדולים, ולאט לאט עם ההתפתחות של האוכלוסייה והכנסה של
כלי נשק בעקבות המלחמות, המלחמות שעברו על ישראל, ככל שכלי הנשק השתכללו והגיעו, נכנסו גם כלי רכב, לאט לאט נעלמו היונקים הגדולים של ישראל, כמו הדוב האחרון בשנות ה-20 של המאה הקודמת, הברדלס שנעלם בשנות ה-30 של המאה מהערבה. אלו בעלי חיים שקשה להאמין שהתקיימו אצלנו בישראל, ומהזואולוגים שתיעדו אותם אפשר להזכיר את הנרי בייקר טריסטרם במאה ה-18, במאה ה-19, וישראל אהרוני במאה ה-19 ובתחילת המאה ה-20, שבאמת עשו עבודה מדהימה. הם לא חקרו עם משקפת אלא דרך קנה הרובה, והם בעצם היו סוג של אספנים למוזיאונים שבעצם היו מתפרנסים מאיסוף של בעלי חיים ומכירה שלהם למוזיאונים, ועל הדרך גם הם תיעדו את היונקים, ומכאן בעצם הידע שמצטבר אצלנו. אחד היונקים הכי שמתקשרים אל ישראל, עם ישראל ועם ההיעלמות של היונקים לישראל, כמובן הנמר הערבי. פה יש תיעוד מאוד מאוד ייחודי של הנמר הערבי מהאחרונים שנשארו בישראל, ובעצם בהרצאה שלי אני אשמח בעצם לעשות סקירה גם של בעלי החיים, גם של היונקים וגם של התפוצה שלהם, כי זה באמת מעניין. ישראל היא נקודה מאוד קטנה, אבל בעצם היונקים שנמצאים אצלנו, איך הם בעצם מתקשרים לתפוצה של יונקים אחרים בעולם, של אותו מין? איפה אני יכול למצוא את אותם מינים של בעלי חיים של ישראל בעולם? אז אם אנחנו חוזרים אל הנמר, אז קוראים לו בעצם נמר המדבר או נמר ערבי. בעבר התפוצה ההיסטורית שלו הייתה בחצי האי ערב, גם בסיני, ובעצם השם הלטין שלו הוא בעצם פנתרה פרדוס נימר. זה אחד מהנמרים הקטנים בעולם, אם לא הקטן שבהם, והזכרים מגיעים למשקל של לא עולה על 40 קילו, הנקבות הרבה יותר קטנות, ולמעשה הן יכולות לפעמים לשקול כמו איזה כמעט חתול שמן במיוחד, אבל הם אלו יצורים מאוד מאוד קטנים ביחס לנמרים שמוכרים לנו מאפריקה למשל, שמגיעים, אני לא טועה, ל-80 ו-90 קילו. אז זה בעצם נמר ששוקל חצי מהמשקל של נמרים אחרים, והאוכלוסייה העולמית שלו היא מונה לא יותר מ-200 פרטים, ובעצם הוא התגלה מחדש בשנת 82, גיורא אילני, אבל בעצם יש ויכוח על מי גילה את הנמר בתקופה החדשה של ישראל, כי יש עוד אנשים שבעצם מעידים על זה שהם ראו נמרים כבר קודם, וכמובן כשמסתכלים אחורה אז יש עדויות הרבה יותר קדומות לנמרים בישראל, אורות שנאספו עוד קודם לכן. יש עוד תת מין שנקרא נמר סיני, שקיבל את השם הלטיני מסיומת ג'רוויסי, על שם ג'רוויס, ויכול להיות שרוב הסיכויים שזה בדיוק אותו נמר ערבי שנמצא בחצי האי ערב. אז הנמר סיני, הנמר ערבי, נמר המדבר, זה אותו נמר בעצם, שהאחרון שבהם נכחד בשנת מהטבע בשנת 2007, לצערנו. תמיד שואלים, האם נשארו עוד נמרים בישראל? אז למרבה הצער, התשובה היא כנראה לא, למרות שיש כל מיני מצלמות בכל מיני מקומות בארץ, שאנשים שאומרים שהם ראו משהו שנראה להם כמו נמר. אני חושב שהסיכוי של בעל חיים כזה גדול לשרוד בארץ הוא ממש שואף לאפס, ובמיוחד אם היה נודע על בעל חיים כזה, אז הוא היה מהר מאוד מאבד את הפרטיות שלו.
אנחנו רואים פה את הנמרים האחרונים שמאחרונים שהתקיימו בעין גדי. הצפיפות של הנמרים באזור של מדבר יהודה בשנות במאה הקודמת הייתה יחסית מאוד מאוד גבוהה, מסתבר, יחסית לאוכלוסייה העולמית שהיום מונה לא יותר מ-200 פרטים. התקיימו משהו כמו 20 נמרים, אם אני לא טועה, בכל מדבר יהודה, שזה המון יחסית לאזור כזה קטן. אנחנו יכולים לראות גם את הנמר, צילום של נמר פה שהוא נוגס באיזה שפן סלע. בעצם הטרף של הנמרים בארץ בעבר, והנמרים של חצי האי ערב, הוא שפני סלע, יעלים, חוגלות, ארנבות, בעלי חיים קטנים כאלו. ואנחנו רואים פה צילום שצילמתי אי שם בדרום מדבר יהודה, שאחת הסיבות של ההיעלמות של הנמרים, בעצם הסיבה העיקרית הייתה ציד. אנחנו רואים פה מלכודת נמרים מאוד מסורתית, שבעצם היו בונים איזה מלכודת כזו, שגל אבנים שהנמר נכנס לאכול איזה פיתיון ששמים לו, איזה רגל של עז, ובעצם ברגע שהוא נכנס הוא מזיז איזה משהו, איזה חבל שמפיל איזה סלע על הפתח, והוא נשאר בעצם כלוא בפנים עד שהצייד בא, יכול לבוא גם אחרי שבוע ולאסוף את ה... לפשוט את העור שלו. אז בעצם אם שואלים מה הסיבה שהנמרים, שגרמה לנמרים בישראל להיעלם, אז שילוב של הרבה הרבה גורמים, הרבה ציד והרבה גם התערבות בשלבים האחרונים של האוכלוסייה של הנמרים. בעצם הייתה התערבות, לכידה של נקבות, ובעצם האיזון שהופר בין נקבות וזכרים, וכל הסיבות שמשותפות גם להיעלמות של יונקים אחרים, היעלמות של בתי הגידול, היעלמות של האוכל שלהם, סיבות מהסוג הזה. כשמדברים על נמרים בישראל, אז בעצם צריך להזכיר גם את מה שנקרא נמר הגליל, שאפשר לקרוא לו גם נמר אנטולי או פרסי. זה בעצם תת מין שהתפוצה שלו היא הייתה בעבר בכל טורקיה, עד איראן, הקווקז, עד הגליל, וזה נמר שהוא הרבה הרבה יותר גדול. הוא הגיע למשקל של, אם לא טועה, איזה 64 קילו, ומאוד מאוד מרשים. בעצם זה נמר שאחרונים ניצודו בשנת 65 בגליל. עד היום העור שלו שמור באוסף הזואולוגי. השם הלטיני שלו זה פנתרה פרדוס טוליאנו, טוליאנה, שזה מעניין. וכל האוכלוסייה העולמית מונה לא יותר מ-1,000 פרטים, אם אני לא טועה. אז בסדרה הבאה של עולם מופלא, הולך להופיע פרק על נמרים פרסיים שצולם בהרי כורדיסטן. זה המקום האחרונים שאפשר לראות בהם את הנמרים האלו. והנמרים האלו ממש נעלמו גם מכל האזור שקרוב לישראל, מטורקיה. הפעם האחרונה שראו מנמר במצלמת שביל בטורקיה הייתה לפני משהו כמו 15 שנה. הם ניצודו ממש עד האחרון שבהם בכל האזור. אבל יש עוד כמה בעלי חיים מעניינים שהתקיימו בישראל עד לא מזמן. אולי תופתעו לשמוע שגם הבובל התקיים בישראל, כנראה עד לפני 300 שנה. זה מין של אנטילופה, תת מין של הבובל שאתם מכירים אולי מספארי בטנזניה או בדרום אפריקה. זה תת מין שהתקיים בצפון אפריקה ונכחד לחלוטין בגלל ציד, הבובל העילי, שכנראה נעלם רק לפני 300 שנה. אז יש עדויות לקיום שלו גם בישראל. ואם אנחנו עוברים לבעלי חיים קצת יותר מעוררי תקווה שעדיין מתקיימים אצלנו בישראל, אז אם אני חוזר לחתוליים, זה הארט ביסט, נכון? אם השאלה היא, אז מה זה? אז זה הארט ביסט, זה הבובל. ההארט זה על שם
הדגם של הקרניים שלו שמזכיר לב, heart beast, חיית הלב, בגלל הקרניים שיוצרים מין צורה של לב. אז אני עובר לבעל חיים הבא, האהוב עליי במיוחד, וזה הקרקל, בעצם אחד מהרוחות הרפאים של המדבר. הקרקל הוא באמת בעל חיים שיש המון המון מה לספר עליו. אם אני מסתכל על התפוצה של הקרקלים בעולם, אז בעצם לקרקלים יש תפוצה מאוד מאוד רחבה, מאפריקה הדרומית, דרך צפון אפריקה ועד המזרח התיכון. מה עם הגולשון שחור גחון? מישהו שאל, התרה שתיים. היית חייבת לשאול את השאלה הזאת? זה כבר בהרצאה הבאה על דוכאים. נתת לי אבל, נתת לי רעיון. אני ברשותך, אני חוזר ליונקים. היונקים שעדיין מתקיימים אצלנו בארץ, הקרקל, ואצלנו בארץ בעצם מתקיימת האוכלוסייה שנקראת קרקל, קרקל שמיצי, על שם האב שמיץ, שאולי מצא את הקרקל בישראל, ואולי כל האוכלוסייה של המזרח התיכון ועד הודו קרויה על שם אותו קרקל שנמצא בישראל. בהשוואה לשני תתי מינים אחרים של קרקלים בעולם, אז הקרקל שלנו הוא, אני עובר ככה לעוד, אתם רואים איפה הקרקל בתמונה? זאת תמונה של שחר אלתרמן. זה אחת הסיבות שאתם כנראה מאוד תתקשו לראות קרקל בטבע. בעל חיים שהוא מאוד מאוד מסתתר. אתם יכולים לראות עוד כמה תמונות שלו, אבל בתמונה הזאת רואים את האוזניים השחורות שלו, ובאמת השם קרקל הוא בטורקית, בשפה הטורקית, קרה, קל, קרה זה שחור, קל אוזניים, אוזניים שחורות, וזה אחד מסימני ההיכר של החתול המדהים הזה. פה אנחנו רואים צילום שנראה כאילו שצולם בסוואנה של הסרנגטי, אבל שגם שם יש קרקלים, אבל בעצם צולם פה בישראל. ובאמת הקרקלים שלנו הם דומים לקרקלים של אפריקה, אבל זה בעצם תת מין שהוא הרבה יותר קטן. הקרקלים של ישראל, המשקל שלהם הוא בסביבות, אם לא טועה, 14 קילו, כמו חתול שמנמן. ולעומת קרקל של אפריקה, שהמשקל שלו יכול להגיע ל-20 קילו ומעל, שבעל חיים הרבה יותר גדול, הקרקל שלנו הוא יותר צהבהב, צבע שמתאים למדבר, לא רואים פה את הצהבהבות שלו, אבל הוא יותר בהיר צהבהב, והקרקלים של אפריקה הדרומית למשל, הם הרבה יותר אדמדמים, הצבע שלהם מותאם לצבע האדמדם של הקרקע, וזה אחד מההבדלים. אבל מה שמשותף לכל הקרקלים זה בעצם הצורה המאוד מיוחדת שלהם, של, ואולי תוכלו לראות את זה פה בתמונה, אתם רואים את הרגליים האחוריות שהן ארוכות יותר. שואלים פה עיר עקיבא, איפה אפשר לראות קרקלים, באיזה שמורות? אז אני עוד רגע אענה לך. את רואה שאירה שהרגליים של האחוריות של הקרקל מאוד מאוד ארוכות, וזה בעצם רמז לשיטת הציד שלו, וזה ייתן לך אולי הבנה של איפה לחפש אותו. רגליים אחוריות ארוכות, זה קצת מזכיר, כמו חגב, הוא אלוף בניטורים, בקפיצות, והוא באמת יכול להגיע, אומרים שהוא יכול להגיע לגובה של 3 מטרים, שזה המון, ולקפוץ לרוחב באופן אופקי 13 מטרים. תחשבו שבעצם מספיק לו להתקרב למרחק 13 מטרים מאיזה ציפור חסרת מזל, ובעצם והיא אבודה, כי בעצם הניטור הקצר שלו מחסל אותה. אז בעצם פה אפשר לראות את סימני ההיכר הנוספים של הקרקל, הזנב הקצר, שזה שונה מאוד מכל חתול אחר, זנב מאוד קצר, רגליים אחוריות מאוד גבוהות, ראש קטנצ'יק,
וחוש שמיעה מדהים. הוא בעצם ממש מכונת הרג עם יכולות אבסולוטיות של שמיעה. הוא יכול לשמוע ממאות מטרים כל רחש, יכול להריח טוב, הוא יכול להתקיים בלי מים בכלל. ואצלנו בישראל בעצם הקרקלים אפשר למצוא אותם מצפון הארץ ועד דרומה. יש תצפיות בקרקלים, שאלתם איפה לראות אותם, גם בגולן, בגליל, גם בבקעה ובערבה ובכל הנגב, במדבר יהודה. הבעיה היחידה היא החיישיות של בעל החיים הזה. הוא מאוד מאוד חשאי, הוא מאוד לילי, הוא מסתובב רק בלילה, הוא יוצא כמעט רק בלילה, ויש לו שטח מאוד מאוד גדול, שטח מאוד מאוד גדול, הוא פשוט משוטט ומחפש בעלי חיים, לצוד אותם תוך כדי תנועה. ואחת הבעיות שהסיבות שלא מוצאים אותם זה שאין להם מקום קבוע. כלומר, אין להם מאורה כמו בעל חיים, כמו זאב שהם יחזרו אליה, אלא הם פשוט יכולים להמליט בתוך איזה סבך של שיחים, ואז לנוע עם הגורים, וככה בעצם, כמו חתולים בעצם, וככה בעצם אי אפשר לאתר אותם. יכול להיות שהם כן ממליטים בתוך מאורות, אבל הם מהר מאוד הופכים להיות ניידים, כי הצורך של הציד בעצם מאלץ אותם להיות כל הזמן בתנועה. ומהסיבה הזאת קשה מאוד לאתר את הקרקלים, את המיקום שהם נמצאים בהם. פה אפשר לראות מין קרקל כזה שצולם בלילה, מקשיב לקולות של הלילה, רואים את כל הסימנים שבהשוואה לכל מיני חתולים אחרים, אין לו את כל הניקוד והפסים של חתולים אחרים. אז אם אתם רואים חתול חסר פסים, לא מנומר בשום צורה, אז יש סיכוי שזה קרקל. אחת השאלות ששואלים תמיד זה למה יש לו אוזניים כאלו ארוכות, אז כנראה זה עוזר, לא ברור למה, אולי זה שובר את הצורה שלו, זה מאפשר לו הסוואה או שמיעה יותר טובה, או מאפשר לו ככה לגרש את הזבובים עם הציציות אוזניים, אבל מה שבטוח שזה יפהפה. ואני באופן אישי לא ראיתי מעולם קרקל פנים מול פנים, אלא תמיד בעצם ראיתי אותם בהתכתבות, אפשר לומר. התכתבות, כלומר, רואים איזה מצלמת שביל ששמתי, הייתי שם מצלמות שביל, ושמישהו פשוט החליט לגנוב לי אותה ולהרוס אותה, אז זה בעצם המחיר של לנסות להתחקות אחרי הבעלי חיים החשאיים האלו, כמו הקרקל הזה, שנלכד פה במצלמת שביל, ורואים את הברק של העיניים שלו שחוזר אל המצלמה. נדיר מאוד לראות אותם צועדים לעברך באור יום, כמו בתמונה הזאת, אבל אתם רואים את הסימנים שלו, עיניים יפהפיות, מאוד מאוד בהירות, זה אחד הדברים הכי מרתקים, ובעולם אולי המקום היחיד לראות קרקלים שיחסית בקלות, אין מקום כזה, אבל אולי בדרום אפריקה, ליד קייפ טאון, צריך להסתובב ליד קייפ טאון, ממש שם הם כמעט חתול עירוני, הם צדים לפעמים בתוך העיר, או בפרברים של קייפ טאון. אז אם אתם רוצים מקום בטוח לראות קרקל, זה שמה, ואני ראיתי פעם קרקל במישורי נדוטו, בסרנגטי, אבל מאוד מאוד נדיר לראות את הבעל החיים הזה באור יום. אז איפה אנחנו ממשיכים, ופה בעצם אני חוזר לאותו צילום של שי פלדמן, שבעצם נתקל באור יום בקרקל, סיפור מדהים ממש מלפני שבוע, שבעצם ניצל את החולשה של היעל הזה שנלכד בחוט תיל, ולא היסס, קצת נגד כל הסיכויים, חשב שאולי הוא יצליח לצוד בעל חיים שגדול וכבד ממנו פי חמש, לא ברור מה עבר לקרקל הזה בראש, ולמה הוא ניסה לנשוך אותו בסנטר ולא בצוואר, כי
הוא לא קרא את הספרים שהחתולים תמיד נושכים את הבעל חיים בצוואר וחונקים אותו, אבל עדיף תמיד לנסות מאשר לא לנסות בכלל, וזה מה שהקרקל הזה עשה, אבל כנראה לא הצליח לו, ולפחות הצילום מדהים. בטבע, בארץ, הקרקלים בעצם ניזונים, לאורך ההיסטוריה הם היו ניזונים מצבעים, הצבעים לאט לאט נעלמו והם צדים ארנבות, חוגלות, ציפורים קטנות שהם צדים במדבר, ובעצם כל מה שהם מצליחים לצוד, כל בעל חיים שהם יכולים ללכוד. השיטה שלהם זה בעצם לארוב לטרף ובעצם לזנק עליו בניטור. אם אנחנו ממשיכים למינים נוספים של חתולים בארץ, אז חשוב להזכיר את החתול הבר. חתול הבר, יש פה צילום של עוד חתול שנלכד במצלמת שביל. רואים שחתול הבר הוא בעצם יחסית יותר נפוץ מהקרקל, אבל עדיין לראות בעל חיים כזה בטבע בישראל זה מאוד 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 נדיר, רק בחורף הם לפעמים רואים אותם באור יום וזה מאוד מאוד נדיר. הרבה פעמים כשרואים חתול בר אז מתעוררת השאלה האם זה חתול בר או חתול בית ומה ההבדלים. יש מעט מאוד אנשים שיודעים להבדיל, ומעט האנשים האלו שיודעים להבדיל אז הם בדרך כלל גם יכולים להתווכח אחד עם השני וכל אחד אומר שהשני טועה. אבל יש כמה סימנים שמסכימים עליהם, לפחות בספר. חתול בר יש לו קצת פחות פסים סביב העיניים, קצת פחות פסים בזנב וברגליים, האוזניים שלו אמורות להיות קצת אדמדמות יותר מאחורה, אבל אלו מין סימנים מנחים שכשאתה רואה חתול אתה לא תמיד זה עוזר לך לדעת מה אתה רואה. אז עקיבא מוסיף שהיה סוף טוב או לא סוף טוב לסיפור של היעל, שבעצם השתחרר מהתיל בסופו של דבר, והקרקל המשיך לדרכו, אז אפשר לקרוא לזה סוף טוב. מבחינתי היה סוף טוב אם הקרקל היה מצליח לצוד את היעל ולגרור אותו אל סבך השיחים ולאכול אותו, אבל כמובן שבטבע בעל חיים כזה קטן לא יכול לצוד כזה בעל חיים גדול. אז זה חתול הבר. ואם אני בעצם חוזר לתפוצה של חתולי הבר ואני שואל את עצמי מאיפה הם באים, החתולי בר של הארץ, אז בעצם קוראים להם חתול בר אפריקני, כי יש חתול בר אירופי ויש חתול בר של אפריקה הדרומית, ויש עוד אוכלוסיות של חתולים נוספות. החתול שלנו זה אותו חתול שבעצם המצרים הקדמונים בייתו אותו לפני משהו כמו 9,000 שנה. היום החתול הבית הוא נחשב מין נפרד, קוראים לו פליס קטוס, חתול הבית. החתול הבר נקרא פליס סילבסטריס, חתול הבר האירופי פליס סילבסטריס, וחתול הבר שלנו, של ישראל, נקרא פליס ליליקה, והוא קצת קטן יותר. לפי כל בעלי החיים של ישראל הם תמיד קצת קטנים יותר מאותם המקבילים שלהם באירופה. ובאמת מישהו מזכיר לי, תודה עקיבא, שכשרואים חתול אז בישראל, אז תמיד מתעורר ויכוח שנראה כמו חתול בר, האם הוא בר או לא בר. והרבה פעמים אומרים שהחתולים בישראל הם בעצם מעורבים, הם בעצם מזדווגים עם החתולי בית והם כבר לא טהורים גנטית. אבל השאלה שאפשר לשאול בעקבות זה, זה בעצם אם זה היה נכון הטענה שהחתולי בר הם מעורבים גנטית עם חתולי בית מוכלאים, אז איך זה ש-9,000 שנה מאז שביטו את חתול הבית החתולים האלו עדיין מתקיימים? אם זה היה קורה, אז מזמן החתולי בר היו נעלמים מהטבע. אז כנראה שהם כן מצליחים לשמור על ההפרדה שלהם מחתולי בית. ובישראל ההערכה היא שיש 2,000, פחות או יותר אוכלוסייה של 2,000 חתולי בר. לדעתי יש הרבה פחות.
אבל אני קראתי איפשהו שיש 2,000 יכול להיות, אבל צריך לקחת את זה בערבון מוגבל, כי יש מעט מאוד מידע על האוכלוסיות של הבעלי חיים החשאיים האלו בישראל. תזכירו לי אם אני שוכח כל מיני נושאים שקשורים ליונקים, ויונק נוסף מאוד מיוחד, חתול נוסף, הוא כמובן חתול הביצות. חתול הביצות, אותו חתול, רק שנייה, שבעצם יש לו תפוצה מאוד מאוד מיוחדת. חתול הביצות, אם אתם רואים חתול שהוא מאוד גדול, עם זנב שנראה כאילו שחתכו אותו, אבל יש לו פסים לא כמו קרקל ואין לו את האוזניים של הקרקל, אז תדעו שאתם מסתכלים על חתול ביצות. אם הוא נמצא באזור של מים, אז יש סיכוי עוד יותר טוב שזה חתול הביצות, למרות שחתולי ביצות, התפוצה שלהם בישראל היא מצפון הארץ ועד הנגב המערבי, וגם שפלת יהודה. אז לפעמים אתם תראו אותם במקומות של כמו שדות בנגב המערבי, שלא מתקשרים לכם עם מים, אבל יכול להיות שיש מים בסביבה, באיזה נחל בסביבה. חתולי הביצות, אם אני מסתכל על התפוצה שלהם בעולם, אז בעצם זה בעל חיים שהתפוצה שלו היא הרבה יותר מזרחית, ואנחנו, האוכלוסייה של ישראל היא מאוד מאוד מערבית. יש אוכלוסייה נוספת של חתולי ביצות בנילוס הצפוני במצרים, שזה אותו חתול ביצות שיש לנו בישראל. ובעצם כשמסתכלים על המפה של התפוצה שלו מאוד מקוטעת, ואפשר לומר שיש הפרדה בין איזה 3 אוכלוסיות של חתולי ביצות, והחתול שלנו נקרא חתול הביצות המערבי. אם אתם תראו באיזה ספארי בהודו חתול ביצות, תדעו שאתם מסתכלים על חתול ביצות מזרחי, הודי, שזה, אפשר לומר שזה לא אותו דבר, אז שימו לב. וזה בעצם גם מתקשר לייחוד של ישראל בתור גן עדן של יונקים. אם אתם רוצים לראות חתול ביצות בעולם, ישראל היא אחד משני המקומות היחידים בעולם לראות חתולי ביצות, שזה די מדהים. למה דווקא ישראל ביחס לכל העולם? מסתבר שחתולי ישראל באמת היא אחד המקומות הטובים ביותר בעולם לצלם חתול ביצות. אפשר לראות אותם כמובן גם בכמה שמורות טבע בהודו, לא יותר מדי שמורות כמו קורבט, שמורות נוספות. רוב הצילומים של חתולי ביצות בעולם מגיעים מפקיסטן וצפון הודו וישראל, וזהו. יש עוד אוכלוסייה של חתולי ביצות בדרום מזרח אסיה שפחות רואים אותם. בישראל המקום לראות אולי הכי טוב חתולי ביצות זה עמק החולה, אבל גם שם זה מאוד מאוד קשה, מאוד ממליץ להצטרף לסיור עגלות המסתור, פרסומת בחינם לעגלות המסתור, מאוד מאוד מומלץ. אם אתם תעשו 20 סיורים של עגלות המסתור, אז בטוח שבאחד הסיורים תראו חתול ביצות. זה עדיין בעל חיים מאוד שקשה מאוד לראות אותו, אפשר לראות אותו כל השנה, אבל השעות הטובות ביותר במשך היום זה בלילה, שאז הם צדים נברנים בשדות. הם צדים בעצם בעיקר נברנים, אבל גם עופות, עופות של ביצה, ויש צילום של אפילו חתול ביצות שהצליח לצוד עגור. הם לא פוחדים ממים, בהשוואה לחתולי בית למשל, ששונאים, שונאים מים. חתולי ביצות הם אוהבים מים, הם יכולים גם ללכת בתוך מים ולשחות בתוך מים. אז יש סרט מפורסם של משה אלפרט שאתם חובה לראות. משה אלפרט התמחה בצילום של חתולי ביצות, שבעצם עקב אחרי משפחה של חתולי ביצות, וזה ממש צפייה חובה. אז אם אני ממשיך הלאה לעולם החתולים של ישראל, אז בעצם היה לנו, התקיים בעבר ונכחד, חתול החולות האסייתי, חתול החולות
שהתקיים אצלנו בחולות של דרום הערבה. בעל חיים מדהים מדהים מדהים, שבעצם זקוק לבית גידול מאוד מאוד יבש של חולות, חי במחילות של בעלי חיים אחרים במדבר, בחולות, בעצם נכנס למחילות נטושות וחי שם. בעצם לבעל חיים המדהים הזה יש כמה אוכלוסיות שהן בעצם מנותקות אחת מהשנייה. כנראה שבעבר התפוצה שלו הייתה מחוברת על פני כל חגורת המדבריות הזאת, אז יש תת מין של צפון אפריקה ושל המזרח התיכון ושל של מערב אסיה, מרכז אסיה. היום החתול, החולות, נעלם מישראל, אבל כנראה עדיין ממשיך להתקיים בסיני ואולי בצד הירדני של הערבה, אבל בעצם אין כמעט, הסיכויים לראות אותם מאוד נמוכים. מה הסיכוי להחזיר אותם לטבע? אם אני לא טועה, נעשה ניסיון להחזיר את חתולי החולות לטבע בשנת, אם אני לא טועה, 2007, אבל הניסיון הזה לא הצליח. בעצם בכל אזור התפוצה שלהם, חתולי החולות הם בעצם חמודים מדי, הם חמודים מדי, ואין להם סיכוי נגד כל מיני חתולי בית שבעצם מתחרים איתם, שועלים מצויים שיכולים לטרוף להם את הגורים בקלות, תנים שבעקבות החקלאות במדבר בישראל יכולים לטרוף כל דבר שזז, ובטח ובטח גורים כאלו חמודים של חתולי חולות. אז בעצם קשה לחתול כזה לשרוד, אפשר להגיד, בעולם החדש של ישראל של היום, אבל הלוואי שזה יצליח. והמקום לראות אותם בישראל זה בגן החיות בתל אביב. אם אני לא טועה, יש היום איזה 5 חתולים, חתולי יכולות, אז זה המקום לראות אותם ולצלם אותם. בעולם זה בעל חיים שלא רואים אותו בטבע כמעט, כמעט אין תיעוד של בעל החיים הזה. אני ממשיך לבעלי חיים אחרים לגמרי, יונקים אחרים לגמרי. עולם המכרסמים, הדורבן ההודי. הדורבן הוא בעצם יצור מדהים. רק שנייה, אני מגלגל פה, גולל פה, שגם מאוד קשה לראות אותו בתור יונק, בגלל שהוא פעיל בלילה. הדורבן, מאוד נדיר לראות אותו באור יום, הוא מאוד מאוד מיוחד, יש עליו הרבה מיתוסים שכמובן אפשר לנפץ אותם. בארץ הוא מאוד מאוד נפוץ, ניזון משורשים, הרבה פעמים רואים חפירות שלו באדמה בחיפוש אחרי שורשים. הגללים שלו מאוד מאוד אופייניים, עם גללים כאלו מאורכים שתמיד מוצאים אותם על השביל. הוא מאוד לא אוהב ללכת להשתמש בשבילים, לכן אתם תמיד תראו אותם כשאתם הולכים בטבע, את הגללים שלו לאורך השבילים. ויש לו גם בעצם במקום שערות כמובן קוצים, אבל לא סתם קוצים אלא המון סוגים של קוצים. וחלק מהסוגים, חלק מהקוצים שלו, השימוש שלהם הוא לא רק להגנה, אלא לתקשורת. הוא יכול לרשרש עם הקוצים, הוא מנער את הקוצים של היופי קקי. איזה התרה שתיים. הוא מנער את הקוצים, התרה של הזנב, ובעצם משמיע את הרחש המאוד מיוחד הזה, ובעצם זו הדרך שלו להרתיע את האויבים באמצעות השמעת קולות. אם הוא משמיע את הרחש הזה, את הרשרוש, בעצם זה מפחיד את האויב שלו, שבעצם מקבל תזכורת לכאב של הקוצים. ובאפריקה למשל יש את הדורבן האפריקאי, שלפעמים רואים מאבקים בין דורבנים ונמרים שחוטפים קוצים, ואחרי זה לא מצליחים להוציא את הקוצים מהגוף שלהם, וממש ממש סובלים מהקוצים של הדורבן. אז בעצם הבעל חיים הזה הוא יודע להגן על עצמו באמצעות הקוצים. הוא בעצם הולך אחורה ומנסה כזה לתקוף את הבעל חיים שמאיים עליו בהליכה אחורה. ופה רואים ממש כנס דורבנים ממש מדהים. היה לי מזל לפגוש משפחה של דורבנים,
רואים שאחד הסימני זיהוי של הדורבן זה השיער הלבן הזה על החזה שלו. יש להם גם כפות רגליים מאוד אופייניות שמשאירות טביעות כף רגל אופייניות במדבר. באמת יצור מאוד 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 חמוד. ובארץ הם גם סובלים מציד, יש אנשים שנהנים לצוד אותם ולאכול אותם, אבל עדיין הם מצד שני גורמים הרבה נזק לחקלאות. אם אני מסתכל על מפת התפוצה, אז אני רואה למה קוראים לו דורבן הודי? יש לו תפוצה עד הודו ובכל המזרח התיכון. אם אני חוזר ממשיך עם היונקים הבאים, אני בעצם אחד היונקים הכי מוכרים שיש לכם סיכוי טוב להתקל בהם, זה השועל. השועל, יש הרבה הרבה מיתוסים על השועל. אצלנו בארץ קוראים לו השועל הערבי, קוראים לו שועל ערבי. ולמעשה לשועלים בעולם יש תפוצה מאוד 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 רחבה בכל העולם הצפון הפלארקטי. תפוצה פלארקטיק, שזה צפון אמריקה, אירופה, צפון אפריקה וכל אסיה, אבל בעצם האוכלוסיות של השועלים הן מאוד משתנות. השועל שלנו בישראל הוא מאוד מאוד שונה מהשועל האדמוני הזה של אירופה. אתם רואים שהשועל שלנו הרבה יותר קטן וצהבהב, והצבע שלו מותאם לצבע המדברי יותר של ישראל, ובעצם יש אנשים שיחלקו את השועל, את האוכלוסיות של השועלים בישראל, ונתנו לשועלים בישראל את השם, פיצלו את השועל הערבי לתת מין נוסף שקוראים לו השועל הפלסטיני, עד כמה שזה נשמע מפתיע. תת מין שאופייני לאזור של ישראל, לבנון, סוריה וירדן, בשונה מהשועל של חצי האי ערב. אבל במקומות אחרים יקראו לו שועל ערבי, ואם תשאלו מומחים אחרים הם יגידו לכם שאין שום הבדל בין השועל שלנו של ישראל לשועל של אירופה, הם יכולים להזדווג אחד עם השני. אז בעצם באמת תלוי את מי ששואלים מהחלוקה הסיסטמטית הזאת. פה רואים שועל שהצליח לצוד שלל של בוקר, שזה שפן סלע והמון המון אפרוחים של רוגלות. הוא אסף כל כך הרבה אוכל שהוא בעצם לא היה לו מקום בפה, וכל פעם הוא תפס עוד משהו, כנראה הניח בצד, המשיך לתפוס משהו נוסף, ובסוף זכר איפה הוא השאיר את כל הטרף שלו, אסף את הכל והגיע למאורה. וזה באמת היה רגע מופלא שלחדתי במצלמה. מאוד נדיר לראות אותם באמת צדים, אבל דווקא העונה הזאת של החורף זו עונה טובה, כי השועלים יוצאים ופעילים גם באור יום, במיוחד בימים מאוד מאוד קרים. אם אתם תראו שועל שהוא נראה לכם קצת שחרחר, אז זה לא מין נפרד של שועל, אלא זה כנראה פרוות החורף של השועל. אחד הדברים שאולי מאפיינים יונקים ביחס לציפורים זה שיש הרבה הרבה שונות במופעים ביונקים. יש הרבה יותר מגוון של מיני ציפורים, אבל ביונקים הרבה פעמים יש מופעים שונים, והרבה פעמים אתם לא תראו שני יונקים שנראים בדיוק אותו דבר, וזה הקסם של היונקים. מה הוא מחזיק? אז עניתי מקודם, אפרוחים של חוגלות, או קורא, אבל כנראה אפרוחים של חוגלות ושפן צלע שהשועל הזה צד. ואחד הבעיות של השועלים בארץ זה שהם באמת מתרבים בגלל הכמויות של האשפה, ואחרי שהם מתרבים הם צדים גם הרבה בעלי חיים נדירים בטבע, ובעצם יכולים לאיים על בעלי חיים יותר נדירים. אני מנסה גם לענות על שאלות זיו שפרן. יש יונק שצד חסידות שעומדות בשדה למנוחה או שנשארות, אך הם חיים באותה טריטוריה או שהם נודדים? אז היונקים חיים באותה טריטוריה, אין יונקים שנודדים כמעט בארץ. יש נדידה של יונקים, אולי עטלפים,
או יונקים ימיים, אבל רוב היונקים שאנחנו נדבר עליהם בהרצאה הזאת הם לא נודדים. דורסים שצדים חסידות הם, יש עופות שכשהם ישנים הם ערניים גם בלילה, אז קשה מאוד ליונקים האלו לצוד חסידות, אבל אפשר לראות תנים שמנסים לצוד עגורים וחסידות בעמק החולה, אז זה כן קורה. אז אני ממשיך לעוד שועל מיוחד, שועל הצוקים, זה יונק מאוד מיוחד, לצערי אני עוד לא הצלחתי לתעד את היונק הזה בישראל, זה שועל שלא ידעו בכלל שהוא קיים בישראל, ורק בשנת 81 זיהה אותו גיורא אילני, וכמו הרבה תגליות הוא בעצם בכלל חיפש נמרים ובטעות נכנס לו למלכודת, זה שועל מוזר שהוא לא יודע מה זה השועל הזה, והוא היה צריך לחזור להסתכל בספרים ולגלות שזה שועל צוקים. כשמסתכלים על התפוצה של שועל הצוקים, אז רואים שבעצם התפוצה שלו היא בכלל פקיסטן ואיראן ואפגניסטן, וזה מסביר למה זה היה מאוד מפתיע לגלות אותו בישראל. אבל מסתבר שכן, יש לו תפוצה שמגיעה עד ישראל ואפילו עד מצרים, בגלל שהוא כל כך לילי וחי בסביבה של צוקים, אז מאוד מאוד קשה לראות אותו בארץ. כאן למטה רואים צילום של שועל צוקים שמסתבר שנלכד עוד קודם, בשנות ה-50, מישהו לכד את השועל הזה במהלך טיול במדבר יהודה, אבל הוא לא ידע בדיוק מה הוא מחזיק, פשוט צילמו את זה ושחררו, ובעצם השועל הזה התגלה ונשכח עד שהוא התגלה מחדש. אז שועלי הצוקים חיים גם במדבר יהודה, ובעצם בכל מקום שיש בו צוקים בנגב, גם מכתש רמון ובנגב הדרומי, בכל מקום הם צוקים. הם מצדים חרקים קטנים וסממיות ויונקים קטנים. והם אוכלים גם אפילו פירות במקומות אחרים כמו איראן. אז הם לא חיים רק מחרקים, הם מין אוכלי קול כאלו, והסימן שלהם זה אוזניים הגדולות יותר והכתמים המאוד אופייניים, וזה בעצם זנב שמחובר אליו שועל, יש לו זנב ענק עם קצה שחור ולא לבן. שועל נוסף זה שועל החולות, או שועל הנגב, זה אותו מין שהוא מאוד מזכיר את השועל המצוי שלנו, אבל הוא עיניים קצת כהות יותר, יש לו הרבה סימנים, הוא קטן יותר מהשועל המצוי, קוראים לו שועל חולות ערבי, כי יש כמה תתי מינים, יש גם שועל חולות נובי, קוראים לו גם שועל הנגב, אז תת מין שיש לנו בארץ, אני לא יודע אם הוא שייך אוכלוסייה של חצי האי ערב או אוכלוסייה של צפון אפריקה, זה לא באמת משנה בשביל השועל, והאוכלוסייה שלו בישראל מונה לא יותר מ-300 פרטים, משהו כזה, ככה שהוא מאוד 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 נדיר ומאוד קשה לראות אותו, רק בדרום הנגב זה המקום לראות אותו. אז אני חושב שאלו השועלים של ישראל, היה גם, כנראה התקיים פנק בישראל, אבל מעולם לא תועד בישראל. שועל הפנק הוא שועל שמתקיים בכל צפון אפריקה וגם חצי האי סיני, קיים גם היום בחצי האי סיני, ומאוד קשה לראות אותו. אולי המקום היחיד לראות אותו זה לנסוע למרוקו, לצד של הסהרה של מרוקו, וזה אחד המקומות הבודדים שאפשר לראות אותו בטבע, מאוד מאוד נדיר. אני ממשיך לעוד כמה בעלי חיים. אני רואה שהזמן שלנו עוד רגע מסתיים, אבל כמה בעלי חיים מעניינים נוספים, הנמיות, שיש להם תפוצה מאוד רחבה, יש להם הרבה מיתוסים שמתקשרים אליהם בתור ציידות של נחשים, הן כנראה מחוסנות להרס של נחשים, ויש להם תפוצה שבעצם היא
מקיפה את כל אפריקה. הנמייה שלנו נקראת הנמייה המצויה, והיא בעצם מתועדת גם בכל מיני איורים מתקופות קדומות של יוון הקדומה והתקופה הרומית ומצרים הקדומה. היא בעצם מתקשרת עם אכילה של מכרסמים, אז היא הביאה תועלת במצרים הקדומה בתור מחסלת מכרסמים ואסמי התבואה, ומצד שני גם מוכרת בתור טורפת תרנגולות בלולים. אבל בני אדם הבינו שהערך שלה, התועלת שלה גוברת על הנזק. אז זו הנמייה המצויה, שיש לה עיניים מאוד מיוחדות, שיכולות ככה להתקפל פנימה לתוך עצמן, שזה מאוד, מאוד מיוחד. ארנבת השדה, או ארנבת מצויה, שבעצם גם לה יש תפוצה מאוד מיוחדת, גם במזרח התיכון וגם באפריקה הדרומית. ארנבת שלנו, יש שני תתי מינים, שמאוד שונים אחד מהשני. הארנבת של צפון הארץ ושל דרום הארץ נראות מאוד מאוד שונה אחת מהשנייה. הארנבות של צפון הארץ הן יכולות לפעמים לשקול פי שתיים מהארנבות של דרום הארץ, בין 3 לקילו וחצי, 3 קילו לקילו וחצי, אבל אין בדיוק הפרדה בין האוכלוסיות של הארנבות האלו. אז ארנבות, מאוד קשה לראות אותן באור יום, צריך מאוד עיניים חדות לאתר אותן. הזאב הערבי, שהוא באמת אחד היצורים הכי מדהימים שיש, בעל חיים עם תפוצה מאוד מאוד גדולה. אצלנו בארץ שמים לב שהוא הרבה יותר קטן מהזאב של אירופה, וקוראים לו הזאב הערבי. מצד שני, הזאבים של הנגב הם גם יותר קטנים מהזאבים של הגולן. אז אומרים שכנראה יש שתי אוכלוסיות שנפגשות בישראל, הזאב הערבי בדרום הארץ ומה שקוראים לו הזאב ההודי, שנמצא, שהתפוצה שלו משתרעת מהודו ועד צפון הארץ. הזאבים הם מאוד מאוד פעילי לילה, מאוד קשה לראות אותם ביום, אולי בחורף אפשר לראות אותם בדרום הערבה. זה אחד המקומות לחפש אותם, לאורך כביש הערבה, כביש 90, כביש 40, לראות אותם חוצים את הכביש ככה, כזה באור ראשון. הם רצים מעולים, הם בטבע, הם מתמחים בציד של בעלי חיים תוך כדי ריצה, הם צדים בלהקה ומתישים את הטרף שלהם בריצה כמו צבעים, זה בעצם הטרף המסורתי שלהם. צבעים, ארנבות ובעצם כל מה שהם יכולים לתפוס. והיום הם אוכלים בעצם הרבה שאריות. אחד הבעיות שלהם בארץ זה בעצם החלאה עם כלבים, ופה אתם רואים משהו שהוא לא בדיוק זאב ולא בדיוק כלב, אז אפשר לתת לו את השם זלב. זלב, שבעצם חצי כלב חצי זאב. אני חושב אני קצת ממשיך עם ההרצאה ואתם מוזמנים להמשיך, כי יש לי עוד הרבה בעלי חיים להראות לכם. תרגישו חופשי לעזוב, אבל אני עוד אמשיך קצת להראות לכם את היעל הנובי, שהוא אחד מהבעלי החיים הכי מרשימים שאפשר לראות אותם בשמורות הטבע של דרום הארץ. בשנים האחרונות האוכלוסייה שלהם היא בסוג של התיוששות, אחרי מאמצי שמירת טבע מאוד מאוד חזקים. הראם שאפשר לראות אותו היום ב דרום הארץ, בעצם הוא סיפור הצלחה של השבה לטבע. האוכלוסייה המקורית של הראם הערבי התקיימה בחצי האי ערב, והיום בעצם המקומות היחידים לראות זאבים זה באיחוד האמירויות, ראמים, סליחה, זה באיחוד האמירויות וישראל, אבל כל הנקודות שהן מצוינות פה אלו שמורות סגורות, שבעצם שומרים בהם על הראמים. זה בעל חיים שנכחד מהטבע, והחזירו אותו לטבע גם בירדן, גם בישראל, גם באיחוד האמירויות. ניצוד כליל בגלל ציד פרוע, אנשים בעצם היו רודפים אחריהם עם נשק. איפה אפשר לראות אותם בדרום בטבע, בנחלים הגדולים? הראמים הכי צפוניים הגיעו למכתש רמון, אבל ההימור טוב זה הנחלים הגדולים של
של הנגב הדרומי, בעל חיים שמאוד קשה לאתר אותו, ובעצם הוא המקור ההשראה לחד קרן המפורסם, או שאולי לא, אומרים שההשראה ליצור המיתולוגי שלא קיים חד קרן, אולי מגיעה מהקרנף ההודי שיש לו קרן אחת, או מהלוויתן החד שן הזה, שכחתי את השם שלו, שהקרניים שלו היו נסחפות אל הים ולא ידעו מה זה, אז חשבו שזה שייך לחד קרן. אז אני חוזר אל ההרצאה, הרעמים היום בישראל הם רעמים שהם תוצאה של השבה לטבע, הרעמים האחרונים נכחדו בשנות ה... אני לא זוכר, שנות ה-30 של המאה הקודמת או אפילו קודם, ובעצם אחרי פרויקט השבה לטבע מאוד מוצלח, הם היום חוזרים אל הטבע, זה האוכלוסייה של ישראל, הגיע במקור מגן חיות בכלל בארצות הברית, אם אני לא טועה, ובעצם, כי בעצם הרעמים הערבים נכחדו לחלוטין מהאזור. אז פה אפשר לראות אותם בקרבות, והם בעצם, יש להם את עונת היחום בסתיו, ועונת ההמלטות בחורף ובאביב. מאוד יפה לראות. בעל חיים נוסף זה כמובן הצבי הארץ ישראלי, שבעצם נכחד מכל העולם, והמקום היחיד למצוא אותו זה ישראל, ועוד איזו שמורה קטנה מגודרת בטורקיה. הוא נכחד מכל האזור. בעל חיים שבעצם האוכלוסייה הישראלית, שמונה, אם אני לא טועה, סביבות 3,500 פרטים, זה בעצם המקום היחידי לראות אותו בישראל. המקום כמובן המומלץ ביותר לראות צבאים זה עמק הצבאים, איך לא, עם אוכלוסייה בריאה של 100 צבאים שהתחילה מצבאי בודד שנכחד, צבאים שנכחדו לחלוטין מעמק הצבאים, ועם הרבה עבודה קשה של צוות שלם שאמיר בלבן הוא אחד ממנו, בעצם הצליחו ליצור לא רק אוכלוסייה בריאה של צבאים, אלא אפילו גרעין רבייה שמייצר את הדור הבא של הצבאים להרי ירושלים ולגולן ולכל הארץ. אז פה מישהו מאיר שיש יותר מ-150 צבאים בעמק הצבאים, אז חדשות טובות. אם אני לא טועה, יש 90, אבל אולי את צודקת, אלן. אז אלן, תעצרי אותי כשצריך. עוד בעל חיים מדהים זה צבי הנגב, שיש לו תפוצה מאוד רחבה, הוא לא בסכנת הכחדה בעולם, אבל בארץ אפשר לראות אותו בכל הנגב, בכל הנחלים של הנגב, הוא מאוד מתקשר עם עצי שיטה, והוא שונה מהצבי הארץ ישראלי בזה שאין לו את הפס השחור, והצורה של הקרניים שלו שונה, והאוזניים שלו שונות, קצת גדולות יותר. זה לא עמק הצבאים בעין, אלא עמק הצבאים באלף. אז אני חושב שאני אקבל את ההצעה שלך עליהן, ואנחנו נשמור את שאר היונקים של ישראל להרצאה הבאה. אם יש שאלות אני אשמח לענות, ואם לא אני בעצם מסיים עליהן עם התמונה הזאת. בעצם אפשר להגיד שזה בעצם, אנחנו מסיימים בעצם עם אופטימיות, ישראל היא גן עדן של יונקים, אנשים באים לפה לצלם יונקים מכל העולם, אנשים יודעים שישראל היא טובה לציפורים, אבל לא יודעים שישראל היא מדהימה ליונקים, וזה משהו שבעצם הולך להתגלות בשנים הבאות, צוותי צילום מגיעים לפה כל שנה בחיפוש אחרי היונקים של ישראל, כי זה המקום היחיד לראות אותם. תודה רבה שוב לכל מי שהיה פה והקשיב, ואני אשמח לענות על שאלות, והם מוזמנים להרצאה הבאה על היונקים, וגם הרצאות נוספות של מרכז הצפרות. אלן, רוצה להגיד משהו? כן, אז ממש תודה רבה. לא מצליחה לעשות משהו עם הוידאו שלי, אבל תודה רבה, יובל, ממש היה כיף לשמוע כל ההצעה. וכמובן, אני חושבת שיש עוד הרבה, הרבה יונקים שלא עברנו, אז נעשה עוד וובינר, נדבר מחר לתאם, ואני מקווה שכולם, כן, כולם יכולים להגיע לשמוע את החלק השני. אני לא רואה
שאלות כרגע, אבל תבואו מוכנים עם שאלות לחלק השני ונמשיך עם זה, בסדר? אז עוד פעם תודה רבה לצביקה ידוע, על התמיכה שלו, לכל הוובינרים, תודה ליובל, ותודה לכולם שבאו הערב. קצת מוקדם מדי להגיד שבת שלום, אבל בכל מקרה שבת שלום, סוף שבוע נעים, ונדבר, ניפגש שבוע הבא. להתראות, ביי ביי, ביי להם.